אני מאוד מאוד שמחה לקחת חלק בתערוכה המצוינת הזאת של ירותי שריימניה מגתר, נכון, אינסטיטוט. תרגמו את המכתבים האלה לאנגלית, המכתבים האלה קופצו בספר, בשמחתי אני קיבלתי את הספר ויכולתי לקרוא את ההיסטוריה שלהם ולקרוא את המכתבים אחד אחד, ומהמכתבים האלה באיזשהו רגע רותי החליטה בעצם לעשות מעשה. וכאן היא התחילה בפרויקט של התערוכות שאנחנו בעצם נמצאים באחת מהן. וזה אחד המצבים כמובן החשובים ביותר בתערוכה. המכתבים האלה כתובים בלבן על גבי שחור הפעם, הפכו למסכות, כשהבסיס במסכות זה בעצם תביטי גבס של שני הילדים שלך, שאני לא מכירה אותם, אבל אולי הם פה, אני לא יודעת. ולדעתי זה מיצב שיש לו עוצמה אדירה, הוא דורש התבוננות מעמיקה, כל מסכה שונה מהשנייה, וצריך באמת להקדיש הרבה זמן כדי להתבונן בהם. יש כאן כמובן מיצבים אחרים מאוד מעניינים, כמו המיצב הזה, שהוא דיוקן סבא, שזה בעצם תלית שמבטאה היעדר עין, הסבא איננו. אני לא אדבר יותר על מה שרואים כאן, אתם תראו בעצמכם, ואפשר לקרוא גם את הדברים בטקסט, אבל שוב, אני מרגישה כשאנחנו נמצאים כאן, שאנחנו נמצאים כמעט באיזה, איך אומרים באנגלית? שריין. שאנחנו נמצאים כמעט בתוך איזשהו חלל פולחני, שיש לו אמירה מאוד חזקה, בעלת משמעות יהודית, דתית, עמוקה מאוד, וזה כמעט לא להיכנס לבית כנסת מבחינתי. אז תן. אני רק רוצה להוסיף ממש משפט. סליחה, אני רוצה להוסיף משפט. רק להודות גם ללנה שעוד לא הגיעה וגם לרינה, ואני ממש מעריכה שאת מבינה את היעד שלי ואת הפרויקט שלי לעומק, שזה לא מובן מאליו, במיוחד שרינה היא היסטוריון רצינית, אבל היא גם ממוצא עיראק, אין לה את הרקע בכלל שלהרבה מאיתנו יש, אבל היא ממש מבינה את נושא השואה ואת ההשלכות על הדור שני, שלישי וכן הלאה. אז תודה רבה. אני באמת לא ממשפחה שסבלה ישירות מהשואה. המשפחה שלי הגיעו לארץ, ההורים שלי בגיל 5 ו-6 מעיראק, אבל אני לא יודעת, מהרגע שאני זוכרת את עצמי, הנושא הזה עניין אותי, ואחר כך כשלמדתי באוניברסיטה, אז הנושא הזה המשיך לעניין אותי וגם חקרתי אותו, אבל יותר מזה, לפני 10 שנים בדיוק חשבתי על זה. אז הייתה לי תערוכה בתל אביב, שזה הנושא שלה, והתערוכה הזאת הייתה בעקבות סיור במחנות ריכוז והשמדה, וטרבלינקה ואושוויץ בירקנאו, ואני זוכרת שהרבה אנשים, אני לא רוצה לדבר על עצמי, אבל אני זוכרת שהרבה אנשים שאלו אותי, מה לך ולשואה? למה את מתעסקת בכלל בנושא הזה? ואמרתי, מה זאת אומרת? העובדה שאני באופן אישי לא חוויתי את זה, והמשפחה שלי לא חוותה את זה, זה לא אומר שהשואה לא נוגעת לי. קודם כל, השואה נוגעת לי כיהודייה, אבל השואה נוגעת לי כבן אדם. ואם אני מרגישה צורך לטפל בנושא הזה, וגם לי לקח כמה שנים. אחרי שהייתי במחנות ובגטאות, לקח לי כמה שנים לאבד את זה ולהפוך את זה אחר כך לתערוכה. אז זה לא, מבחינתי זה ממש לא אישו שאני לא צאצאית של שואה. ממש לא. תודה רבה רינה, תודה רבה.